צריכה לזרוק לה משהו מהגינה. אחותי גרה רחוב אחריי. זאת אומרת שאני גרה כאן, אחותי גרה שם. שם, ברחוב שם. וזה כיף חיים. כשבאנו לגור בפסגה בכלל, לא חשבתי לגור בפסגה, אבל רציתי לגור במקום קרוב, רחוק כזה, לא קרוב מדי, לא קרוב. ובסוף זה יצא שאנחנו גרים בפסגה ליד ההורים שלי, וממש לא היה מחשבה שלי מההתחלה. איפה היא? אז זה בכלל היה מחשבה שני. מה שכן, לא חשבתי גם לגור ליד ההורים, שזה גם עושים בכלל, חשבתי איך מרצתי את זה ביישוב. אוי. כמה זמן את מוכנה? חצי שעה. טוב. החופה ב-12. טוב, בסדר, אז חצי שעה. אז עכשיו אני מנקה את הנעליים שלי. כן, יש לנו חתונה היום באזור המרכז. האמת, החלום שלי, בעזרת השם, נכון לעכשיו, של הילדים שלי, יהיה חתונה ביום שישי. או ביום חמישי בלילה, או ביום שישי. מה שהם יחליטו. כי אני רוצה ישר לשבת חתן. אז זה נראה לי מדהים ויפה וכיפי שככה האורחים באים עם חליפה, כמו מלכים. ממש כיף. אז מה שבאתי להגיד לכם, שגרתי ברמות אשכול, אזור מקסים, נחמד, אבל לא יודעת, הבתים שם מאוד יקרים. ולא הרגשתי שזה חכם לגור בבית שהוא מאוד מאוד יקר, ובעצם את מקבלת בית שהוא קטן יחסית. הוא לא היה קטן, הוא היה לזוג עם ילדים, מאחלת לכל זוג. אבל ידעתי שאני יכולה במחיר הזה להרוויח בפסגה איפה שגדלתי, או אפילו ביישוב, לא אכפת לי לגור ביישוב, אבל אמרתי שאני, אבל היה לי בזמנו השכרת שמלות ערב, אז היה לי שיקול שיוכלו לבוא להשכיר שמלות וישוב יהיה להם קשה להגיע. אז פשוט מאוד, זו הייתה הסיבה היחידה שלא עברנו לישוב, אבל אמרנו, טוב, פסגה, אני מכירה את הפסגה, נחפש בפסגה. בעלי בהתחלה ממש ממש לא אהב, ההורים שלי גרים ברחוב מעליי, אחותי רחוב מתחתיי, ואחותי הקטנה בגבעת זאב. ואמרתי שטוב, יאללה, בוא ננסה בפסגה. התחלנו לראות דירות, ברוך השם, המתווך שהיה לנו, דימיטרי, בזמנו, מדהים, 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 מדהים. 4 שנים לפני כן הוא בא לראות איתנו דירות, שגענו אותו, לא לקחנו אחרי 4 שנים, כל דירה שהוא הראה לנו כמעט סגרנו. וברוך השם, מצאנו דירה שהיא הרבה יותר גדולה וקומה ראשונה, שבאמת, כאילו, השכונה היה לי פחות חשוב, יותר חשוב לי באמת הבית, כי אני טיפוס שלא מסתובב בשכונה, אני בבית. או בעבודה, או בבית. זהו. אני כזאת, אני לא מסתובבת הרבה, אני מסתובבת הרבה לקניות שלי, אבל בשכונה, אני לא גרה בשכונה, אני לא יודעת מי השכנים שלי, אין לי מושג, אני בקושי הולכת למכולת השכונתית, קנייה חודשית, ממש. אני מאוד בתוך עצמי, מבחינת הסביבה של המגורים. אז, אבל היום, אמרתי לבעלי, היום שאני אעבור דירה, יהיה לי שיקול מאוד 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 גבוה לגור ליד החיות שלי. כמובן שהייתי שמחה שגם אחותי הקטנה תגור לידינו, אבל היום זה יהיה לי שיקול. אם פעם לא היה לי שיקול כזה, אפילו גם חברה טובה, כי כשיש מישהי לידך, אז זה פשוט, זה נותן ביטחון. כאילו הילד שלי, שיהיה בריא, הוא בן 6 והוא בא לבית מוקדם. יום אחד הוא בא לפניי, יש לו כבר מפתח. נתקע לו האצבע, איפה שאני ארתו על אצבע שירותי מסכן שלי,
שעה שלמה הוא עמד ובכה. שעה הוא עמד ובכה. מאז, אחותי אמרה לי, זה מהיום הוא בא אליי. אז זה רק אחות, הוא חברה טובה, תעשה את זה. אמרתי לה, אני אשלם לך. הוא לא רוצה ללכת לצהרון בשום אופן, הוא לא אוהב שם את האוכל. אז לפחות הוא הולך לאחותי, שאני יודעת שהוא בידיים טובות. אז היום, שיש לי במיוחד שיש לי ילדים קטנים, אני בפירוש רואה לאחותי. אז בחתונה אני אשלח לכם תמונות של אחותי הגדולה, טעים, עוד היה לצערי, לא תהיה איתנו. והאחים שלי המתוקים היקרים מתארגנים לשבת חתן. אחר כך אני צריכה להגיע מהר, יש לי לעשות סלטים ועוגות. שאימא שלי צריכה שאני אעזור לה, ותאכלו לי בהצלחה. זה אבא שלי מתאר עכשיו באוטו בדו-שיח על המכוניות, ואני רגע אראה לכם את האוטו של החתן והכלה. גם ללכת מסביב? מה זה? Best day ever. נייס. איזה חמוד. האוטו אבל נראה כמו גינה. כאילו אבא, הם רוצים להרגיש מולים. אנחנו במושב גנות, נכון? וואי, זה ריח, יש פה ריח של פריחה. אבא, זה בול עליך, חתונה הזאת עכשיו. הנה, כזה תעשה לאריאל. ואז עוד צריך שבת חתן. לא, אני רוצה אבל להסתכל. לא, אני משעמם לתן לי עכשיו, כי אני לא יכול לדבר בבית כשאני. לא, תדע לך, כי... ממש משמיים. אני אשב. עכשיו בחרתי את המטפחת הזו. התלבטתי בין זו לבין זו. עשיתי לכם סרטון הבוקר של המטפחת הזו, בשבוע הבא יגיעו בערך 15 צבעים ממנה, אני אעלה את זה לאתר. המצלמה הזו יותר מדי איכותית, לא מתאים שיותר מדי איכותית, לא אני אתחלה כבר. את צריכה להיכנס פנימה? הציעה תהיה לך? תראה, המשקפיים שלי הם פה? וואי, אני מזה אהבתי את שלך. תצאי לי בצורה שלי. פותחת לי את האוטו. רגע, בוא תצאי מהצד הזה רגע. לא נראית? אני יכול להראות. אמרו לי, נומחה של בת. טוב, זה תמונות מהממות של הזוג. זה דבר כזה חמוד שכותבים ברכה. מה הבא? אני אכתוב, אני אכתוב. אלי. נראה לי את כותבת להם תיק, רגע, דקה, תביא שנייה את זה. תביא שנייה. כותבים על זה ברכה. קח את זה אתה. לא, אבל שוב, זה שיש בעיה עם זה, יש השבה. לא, יפת. כי אז לא יראו את הפרחים. שים. רוצה לכתוב בזה? לא, תתאו. אז צריכים לכתוב על זה? פחד בת תיקר, זה כזה גדולית גאולה. זה נכתוב על הצד הזה. בן בלן. מה בן בלן? בסדר, רק כמו שזה נפשיב. בסדר, שיהיה... שפע, ברכות. בת תיקר, שם. רגע, שנייה, מה אתה מברך? אני מברך, שם, ברכות. עלי במצלח. מה שלומך? הנה, זה דוד רמון. דוד של אבא שלי. מה נשמע? יש לנו שבת חתן היום. אה, כן. מה נשמע? ברוך השם, מה נשמע? מזל טוב. מה שלומך? הנה המיטוש. זה עולה לפייסבוק? לא, ליוטיוב. עמית, מה נשמע? מה אני בא עמיד? מה קורה? בסדר. של עמיד? תודה. לא? לא חושבת? אה, עוד אחת. לא, כולם אומרים. עוד אחת נותן לה לחיים.
עכשיו. נעים מאוד, אני יהלומית. יהלומית היא הבת דודה וחברה הכי טובה שלי. והילדות שלי, כן. והילדות שלי זה יהלומית. אז תכירו את יהלומית המהממת. יהלום. יהלומית. ובאת. ביי, שבת שלום. ביי, מאמילה. טוב, היה אירוע מדהים. היה אירוע מושלם. אחד האירועים היפים שהייתי. יום שישי מומלץ. אפילו דתיים. אפשר. מתארגנים לפני אפשר. אבל היה מאמן. פשוט מדהים. הכל היה מושקע. כיף, אוויר טוב. היה כיף לצאת בבוקר מרענן. ושיהיה הרבה מזל טוב למורן ומשה. ביי ביי.